כשנה לאחר אסון הכרמל החלו היום בקיבוץ בית אורן להרוס את המבנים שנפגעו בשריפה ולא ניתן היה לשקמם. ברגשות מעורבים התאספו חברי הקיבוץ לצפות בשרידים האחרונים שהותירה השריפה שקילתה את כל רכושם. זה שמחה מעולה בעצם, אבל בעיקר ככה הידיעה שזה עובר עכשיו לשלב הבא, אז לא רע. אבן נשברת. זהו, נגמר. תחושות קשות, איך יכול להיות תחושה? תחושה יכולה להיות הכי קשה שיש. אני לא מתלונן, זה טוב, היה טוב, כל בסדר. ההריסות יימשכו כשבוע והפסולת שתפונה לקיבוץ החותרים תלך הישר למחזור. לאחר מכן יחלו בשיקום האזור, כאשר את המבנים החדשים לא יקימו בדיוק באותו מקום, בגלל בעיות תשתית ועלויות, וכן בכדי לתת לטבע לעשות את שלו. אני קצת נהנית את עצמי לראות את ההריסות עכשיו, אבל גם נפתח באמת נוף חדש. לפני זה לא ראו מהבתים כל כך את הים, ועכשיו רואים. ברור שהנוף השתנה, אבל בתור מורה דרך אני יכול לראות שהנוף נפתח, רואים יותר, הטיול בשבילים פותח נוף, מגלים יותר דברים, הכרמל מתחדש עכשיו, זה מאוד מעניין. אין על הנוף הזה בכל הארץ. זה פה? הכי שווה. החברים שפונו מהבתים על צל ההר שוקנו בשכונת הקרבילות החדשה שנבנתה בקיבוץ כחודשיים לאחר השריפה. הם מנסים להתרגל לחיים בשכונה החדשה, בתקווה שלא יגורו שם עוד זמן רב. החיים בקרבילה הם בסך הכל בסדר, חוץ מזה שנורא קר בחורף ונורא חם בקיץ, ויש קצת דליפות וכאלה. אז זה בגלל שהם ירו קצת להכין אותם, אז יכול להיות שזה פאק עם מההכנה המהירה, אבל בסדר, אפשר להרגיש בזה תחושה מסוימת של בית. קשים, קשים, קשים. זה בית שפותחים את הברז, אז הכל רועד בקירות. קר מאוד, בית לא מבודד, קר מאוד, וחם בקיץ. ואין תחושת שייכות, זה לא בית שלי, אני לא מרגיש שזה שייך לי.